שלום וברכה. אני יואב מרמת אביב. כן, יואב. נעזוב לרגע את הדעות הפוליטיות בצד. אני אשמח מאוד לדעת מהי דעתך בנוגע לסרט שאני בטוח שמעת עליו והופץ ברחבי המדינה כבר כשבועיים, בנוגע למי שאתה מכנה בוז'י חנוני הרצוג. תראה, קודם כל אומר שראיתי רק את החלק השני, על החלק הראשון שמעתי. תראה, הסרט הזה במקור, בל נטעה לרגע, נועד מבחינתו של השמאל, שנפל קורבן לשקרים של עצמו, להראות ראש ממשלה בהיוולדו, במסגרת מסע בחירות, אותו מסע בחירות, שאם היה מסתיים אחרת, היה מוכתר כמסע הבחירות הגיוני ביותר שנראה כאן בדור האחרון, וכך נולד המנהיג הגדול בוז'י הרצוג. אבל, כמו שאנשי התקשורת בנויים, כאשר האל מחזיב, אז גם רומסים אותו עד אפר. ואני דווקא מסכים עם אדון הרצוג, שהסרטונים הללו עשו לו עוול של עריכה, כי הם הראו את כל השלילה, ושלילה קיימת אצלו בלי סוף, זאת אומרת אין כאן סילוף, אבל אין ספק שבגלל שהוא הפסיד, ובגלל שהוא הפסיד הוא מאוד הרגיז את כל מי שאחראי על הסרטונים הללו, אז אמרו אתה החזבת אותנו, אז אנחנו קצת נרמוס אותך, כי הם בינם לבינם עכשיו סבורים שלא הרצוג יהיה זה שאי פעם יפיל את נתניהו, אז עכשיו אפשר לדרוך עליו. הרי זה בדיוק אותה כנופיה, אותו סוג של אנשים שהסבירו לנו עד יום לפני הבחירות מדוע נתניהו לעולם לא יכול לנצח בבחירות האלה, כי הוא הולך אליהם מצד ימין. ראה אדון אברמוביץ' וחבר מרעיו. אז אם אתה כבר מדבר על המפלה של השמאל והניצחון הימין, אז הם לא, הם נתלו באילן יחסית גבוה, כלומר כל הסברה שלהם שעובדים לנצח היא הייתה מאוד מבוססת, הרי מדובר על מהפך גדול מאוד בקרים ובסיקורים ביומיים השלושה האחרונים. אתה קורא סקרים, זה שקרים, זה לא סקרים. מה, אתה באמת חושב, אתה באמת חושב שנתניהו ביגר לפי הרמאי שעשה סקרים למפלגת העבודה ב7% יומיים לפני הבחירות, וביום הבחירות הוא ניצח כמו שניצח? אתה חושב באמת שזה ייתכן? תראה, מפלגה שיש לה מושב אחד בכנסת, היום גם לא יכול להיות בגלל אחוז החסימה, אבל נחזור נניח 30 שנה אחורה, אז מפלגה שיש לה מושב אחד בכנסת יכולה ביום אחד להכפיל את כוחה ולהגיע לשניים, זה יכול להיות. אבל מפלגה שיש לה לפי הסקרים בין 18 ל-20 יומיים לפני הבחירות, יכולה לגמור את הבחירות ב-30, כלומר עלייה של 66%, כלומר במאות אלפים של מצביעים, מאות אלפים. זה ההבדל בין 18... מאות אלפים של אנשים מאוד הושתעו מאמירות עתידניות. תראה, זה בסדר, תמשיך לרמות את עצמך הלאה. קודם כל, האמירות של נתניהו הן לא גזעניות בכלל. מי ששונא ערבים הוא לא גזען, משום שהוא שונא ערבים לא בגלל שהם ערבים, אלא בגלל שהם רוצים למחות את מדינת ישראל מעל פני האדמה, בראש ובראשונה כל הערבים ללא יוצא מן הכלל, שהצביעו בעד הכנופיות הג'יהאד הפשיסטיות שחברו למה שנקרא הרשימה המשותפת, כולם חורדות על דגלם את ביטולה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, כולם ללא יוצא מן הכלל. לכן כשנתניהו אומר אנשים כאלה צובעים בהמוניהם באמצעות כוחות זרים, מעצמות זרות, שתורמות כסף, שלא רוצות כמוך שנתניהו יהיה בשלטון, משום שהם רואות את נתניהו כמי שמייצג אינטרסים ישראליים אמיתיים, ואתה והם לא, אז לכן כשנתניהו אומר ערבים הולכים בכמויות גדולות להצביע, צאו המוני בית ישראל, לכו לקלפיות ושימו מחל, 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 זוהי אמירה שהיא אמירת חובה, אמירת חובה, אין בה גרם של גזענות.
אפילו הפשקביל התמה, אפילו הפשקביל התמה ידיעות אחרונות, אפילו הפשקביל התמה הזה באמצעות אחד הבודדים שאיננו תמה שם, בן דרור ימיני, במאמר שלם, הסביר למה אין אבק גזענות בקריאה של נתניהו. אנחנו מתאהבים את הערבים משום שהם קמים עלינו לחלותנו, לא בגלל שהם ערבים. אנחנו מתאהבים אותם, שלא נותנים להם. יש דמיון, יש דמיון רק... שנייה. יש דמיון עצום, חיצוני וזהות מוחלטת בשפה בין דרוזים לערבים. אנחנו שונאים דרוזים? חלילה. למה? כי הדרוזים מתגייסים באחוזים הכי גבוהים לצבא ההגנה לישראל, 87%. אז אין פה שום דבר גזעני, יש פה תיעוב של אויב. בבקשה. לא, אני מסכים, אני פשוט חושב שנתניהו בתור נציג הריבון היהודי, בתור ראש הממשלה, הוא חייב מאוד מאוד להתרחק מאמירות כאלה. להפך, הוא חייב מה שיותר להתקרב אליהם, ובוודאי ביום בחירות שבו נתניהו מתפקד בראש ובראשונה לא כראש ממשלה, אלא כראש מפלגה. ביום הבחירות כל ראש ממשלה הופך להיות בראש ובראשונה ראש מפלגה שרוצה לנצח בבחירות. זה אני מתקין לגמרי. וככה נתניהו תפקד. אני רוצה לחזור לסרט על בוז'י. מה אתה חושב? האם אתה חושב שנכון להוציא סרט כזה? אני חושב שזה לגיטימי לגמרי. הוא הזמין, מי שהולך לישון עם לכלוך קם עם פרושים. אתה הזמנת את האנשים לעשות סרט עליך, אז אל תתפלא שזה מה שיצא. מה עוד ששוב, אין שם שום סילוף, הכל היה. רק אין ספק גם, וכאן צריך להיות הוגן, שמו את זה במינון שהוא במידה לא פחותה מחזב, כי אותם חומרים שצולמו שם היו אמורים להיות החומרים שמכתירים אותו כראש ממשלה. זאת הייתה הכוונה, זאת הייתה הכוונה, להראות איך ראש ממשלה נולד, כי יוצרי הסרט נפלו קורבן לשקרים של עצמם באמצעות הסקרים שאינם אלא שקרים גדולים שפעלו למרבה השמחה כבומרנג. תודה רבה, יורם. בבקשה, תודה גם לך.